היום יום חמישי. לא, זה יום חמישי. היי! Hey! אז היום, מה התאריך? ה-17. לאוגוסט. היום אני וניקיטה, לפני 8 שנים, התחלנו להיות ביחד. אז היום אנחנו חוגגים. הייתי אפילו אומר שלפני 8 שנים יצאנו לדייט הראשון. כן, וזה סופר מרגש, אנחנו אוהבים תמיד במאורע הזה לעשות איזשהו משהו, וחשבנו אולי להמשיך את המנהג שעשינו בוולוג של שנה שעברה. נכון. כל אחד הכין משהו לדייט שיש בערב, ולא סיפרנו מה כל אחד מכין. אז אני הכנתי קינוח, והוא הכין את האמנה העיקרית. אז הפעם אנחנו נעשה אותו דבר, אז אני לא אגלה לך, אני מחכה שתצא מהבית כדי שלא תשמע. ניקיטה עכשיו הולך לאימון, אני היום אבטר, האמת שיוצא לי להיות כמעט כל יום בחדר כושר. אני צריכה לתת לעצמי לפעמים קצת מנוחה. אני עכשיו מתאפרת בקטנה. וואי ניקיטה, מה נעשה בעשור שלנו? כאילו צריך לעשות איזה משהו מיוחד. נחשוב על זה. תחשוב על זה שבתכלס אני איזה 10 שנים ביוטיוב, שנתיים זה היה בלעדיך כביכול. אני פתחתי את הערוץ ב-2013, ואנחנו התחלנו לצאת ב-2015. ואם כבר מדברים על זה, אז תכתבו לי בתגובות כמה זמן אתם צופים בסרטונים שלי. חודש, חודשיים, 3 שנים, כל השנים שהייתי. אם כן, זה מטורף. אני לא חושבת שיש אנשים שירצו לצפות בסרטונים שלי כל כך הרבה זמן. נראה לי בשלב מסוים כזה נמאס לך מהבן אדם. למרות שתכלס יש יוטיובריות שאני צופה בהן מאז שהן פתחו את הערוץ, וגם זה עשור. אז לא, לא נמאס לי מהן. אם אתם נהנים מהבלוגים שלי, אני מזמינה אתכם להירשם ולהפעיל את הפעמון. כן, הבנתם. ואני אשמח שתפרגנו בלייק. אני בדרך כלל לא אוהבת לעלות פוסטים פלצנים כאלה של אומייגאד, אהבת חייך, אני אוהבת אותו. אבל וואלה, בא לי. אז מוזמנים לעקוב אחריי גם באינסטגרם ובטיק טוק. אני אעלה נראה לי פוסט קיצ'י כזה, שלי ושל ניקיטה. That's it, girl. אז עכשיו בואו איתי למטבח. ניקיטו שולך. ביי. גוד ביי. גוד בוי. גוד בוי. אוו, איזה סלב. משקפי שמש, כובע, יפה לך. תודה. אז אני הולכת להכין לי ולניקיטה משהו שמלא זמן רציתי להכין. סינבון. יש מישהו שלא אוהב סינבון? זה ליטרלי גן עדן בפה. יאללה, בוא נתחיל לאפות. מבשלים עם מיכל. אני הולכת להשתמש במתכון הסופר מגרה של חן במטבח, ואלו כל המצרכים שאנחנו צריכים. קמח לבן, שמרים יבשים, סוכר לבן, מלח, חלב, סוכר חום, תמצית וניל, גבינת שמנת 30%, קינמון, 3 ביצים וחמאה רכה. אז חן השתמשה בקוס של 250 מיל. יש לי כאן סימונים, הנה 250. אני צריכה דבר ראשון לשפוך לכאן קוס של חלב, זאת אומרת עד ה-250 מיל. בוא נדייק את זה. סטופ. החלב עדיין קר, כי השנייה הוצאתי אותו מהמקרר, אז צריך שהוא יהיה חמים. אני אעביר את זה לכוס הזאת, כדי שאני אוכל לחמם את זה במיקרו. 30 שניות. מוש מוש! נחזיר את החלב לכאן. אני צריכה להוסיף 100 גרם של חמאה רכה. צריך שהיא תהיה רכה, כאילו אם היא עדיין קרה, קשה, אז פשוט תחממו במיקרו. אני אוסיף 100 גרם. אוי, שמאלה. בעדינות הפעם, שלא יהיה לי פדיחה. יאללה, חיים. וואי וואי, זה מעלה חמאה. אחרי זה, זהו. כן, מספיק. אני טיפה אערבב את הסמטוחה הנפלאה. לפי מה שהיא אומרת, זה לא צריך להיות מעורבב עד הסוף, כאילו זה בסדר אם יש קצת גושים של חמאה. בסוף הגושים האלה הולכים להתמוסס לגמרי בבצק. ונעבור לקמח. אני הולכת לנקות אותו. אני צריכה חצי קילו של קמח, שזה 500 גרם. שלג. זהו.
אני מוסיפה לקמח רבע כוס סוכר, שזה בעצם 62.5 מיל. אני אוסיף כף אחת של שמרים יבשים, ועכשיו חצי כפית של מלח על הכל, ואני מערבב את הכל ביחד. עכשיו אני הולכת להשתמש בביצים שלי, שים לי במבה, אתם זוכרים את זה? אני הולכת להשתמש בביצה אחת שהיא לגמרי מלאה, גם חלמון, גם חלבון. שימו לב שזה צריך להיות בטמפרטורת החדר. ועכשיו אני הולכת להשתמש בשני חלמונים, שזה בעצם הצהוב של הביצה. בואו ננסה לדייק, אימאלה, אומייגאד. נראה לי הצלחתי. בעצם החלבון זה השקוף, ואותו אנחנו לא צריכים. אני לא אוהבת לזרוק סתם אוכל, אז אני כן אשתמש בזה. אולי אני אעשה לעצמי איזה משהו. ולשים את זה פה. ועכשיו החלמון השני שאנחנו צריכים. הופה, שלא יישבר, אמא! איזה כיף זה לשחק עם זה ככה, מעבירה מצד לצד. אוי, לא! איזה סתומה אני! העברתי את זה בטעות לכוס שאני צריכה להכניס לתוך הקמח שלי. יש לי רעיון, אני טיפה אסנן את זה. אוי, רק שלא ייפול לי. אני אשפוך... אמא! אני אשפוך טיפה... לא! לא ליפול חיים שלי. טיפה חלבון... הופה, הצלחתי, יפה. אני מרגישה כאילו אני עושה שיקוי במעבדה. וואי, איזה פדיחות. ואחד הצהובים נשבר לי, אני פוחדת שהוא בדיוק ייפול לי לאיפה שהחלבונים. עכשיו אני מוסיפה את הביצים שלי, השני חלמונים והביצה, ואני מתחילה לערבב את זה ביחד. ותוך כדי שאני מערבבת את זה, אני מוסיפה קצת כל פעם את החמאה והחלב שלי, עד שיהפוך לי לבצק. עוד טיפה, וואי, זה מה זה קשה ידנית לעשות את זה. ואם להיות עוד יותר כנה, זה גם קשה תוך כדי לצלם את עצמי מבשלת, כי אז אני צריכה גם כזה לשים לב לזווית של המצלמה, שזה מצלם, ואיך זה מצלם, ותוך כדי להיות בפוקוס על הבישול, על האפייה. לפעמים אני אומרת, וואי, איך הייתי רוצה תוכנית בישול? אני אוהבת לעשות הכל בעצמי. כל הזמן הזה ביוטיוב, הכל עשיתי לבד, אף אחד לא עשה לי כלום. וזה מה שאני אוהבת, שהצלחתי להגיע לאן שהגעתי בכוחות עצמי, בלי לרכב על אף אחד, וגם אתם יכולים לעשות הכל לבד. וכן, ברור שלכל אחד יש נקודת פתיחה אחרת, ויש כאלה שיהיה להם כביכול יותר קל, ויש כאלה שיהיה להם יותר קשה, אבל שורה תחתונה, אני באמת מאמינה שאם אתם רוצים משהו מספיק, ואתם מאמינים בו בלב שלם, אז אתם תוכלו לעשות את זה. ואיך אומרים, עבודה קשה משתלמת, לקח לי זמן, תשמעו, אני, כמו שאמרתי, מעל עשור בכל הדבר הזה. וזה לא בא בשנייה, אני לא מאלה שהצליחו מהר, דווקא לקח לי המון זמן עד שהצלחתי. וכן, אני ארים לעצמי ואני אגיד שאני חושבת שהצלחתי, מן הסתם שיש לי עוד שאיפות, ואני אף פעם לא מרגישה שזהו, שהצלחתי וביי. אני מרגישה כל הזמן שבא לי עוד, שאני יכולה יותר, שלא הגעתי לקצה גבול היכולת שלי. עם המיקסר היא לשה את זה 10 דקות, עם הידיים נראה לי זה ייקח לי 100 שנה. היא אומרת שזה מוכן ברגע שהבצק נאסף מהצדדים, אבל שהתחתית עצמה כן דביקה. בחדר כושר אני לא מפתחת שרירים כאלה. וואי, אני מזיעה. אומייגאד! חיממתי במיקרו את החלבונים שהיו פה. זה נראה עכשיו כמו קצפת. האמת, אני אוהבת את הלבן, אבל יותר את הצהוב. תוך כדי אני אנשנש, כי למה לא? אמרתי לכם, אני לא זורקת אוכל. לכל דבר אפשר למצוא פתרון. זה, כן, זה בטעם של ביצת עין, אין לי מה לומר. אז הבצק שלי כבר מוכן. אני הולכת להעביר אותו לקערה אחרת. אני קצת אשמן אותה לפני. הופה, ככה על הכל. ועכשיו אני אעביר את זה. קצת ניתן לזה. או, איזה יופי. נשאר קצת שמן, אני גם מלמעלה משמנת את הבצק. עכשיו אני צריכה לתת לבצק שלי קצת זמן של מנוחה. אני שמה ניילון נצמד, ונותנת לו לנוח בערך שעה וחצי, שעתיים. זה באמת תלוי אם חם או קר היום, מן הסתם שהיום חם מאוד, אנחנו עדיין באוגוסט. אז היא אומרת שבתכלס, ברגע שאתם רואים שזה הכפיל את הנפח שלו, הוא מגיע עד למעלה, בעצם
טפח לנו. אז אתם יודעים שזה מוכן. סיימנו עם הבצק, אני אתן לו לנוח בצד. אז בינתיים נכין את המילוי של הקינמון. אני צריכה להוסיף לקערה 150 גרם של חמאה רכה. מלא חמאה יש במתכון הזה. אחד, נראה לי זה הכל בעצם. למחזור! בעיקרון, היא ממליצה על סוכר חום כעת. לי יש סוכר חום בהיר. היא אומרת פשוט ש... שימו לב סוכר חום כעת, תשתמשו בסוכר חום בהיר, זה לא נמאס לכם טוב. אופסי, טוב, לא נורא. אז אני צריכה כוס וחצי של סוכר חום כהה במקרה שלכם. כמובן שבדקתי במחשבון כמה אני צריכה. כוס וחצי זה בעצם 250 מיל, ועוד 125 מיל, שזה חצי מ-250. וואי, כמה מתמטיקה. עכשיו אני מבינה למה הייתי צריכה להקשיב בשיעורי מתמטיקה. סתם, היום הכל אפשר באינטרנט, כמו שאתם רואים. זה יוצא שאני צריכה 375 מיל של סוכר חום. הלאה. וזהו. את זה אני טיפה חמם במיקרו. נמס ממש. עכשיו אני יכולה להוסיף את זה לבפנים. ואני צריכה גם להוסיף שתי כפות של קינמון טחון. תדאגו שהכפות קינמון יהיו ככה גדושות. כן צריך הרבה קינמון. כי כל הקטע של הסינבון, שזה בטעם של קינמון. ורבע של כפית מלח. מספיק. להרבב הכל ביחד. עד שזה יראה אחיד. וואי, זה נראה כמו בוץ. אז ככה הוא אמור להיראות כשהוא מוכן. ועכשיו אני הולכת לשים את המילוי קינמון שלי בצד, לא במקרר, כי אנחנו לא רוצים שזה יקפה ויתקשה לנו. כי אחרי זה אנחנו צריכים למרוח אותו, אז אנחנו כן רוצים שהוא יהיה חם. ועכשיו אני אעבור לציפוי קרם גבינת שמנת, ימי. במצרכים שלנו, שכחתי להגיד שצריך גם אבקת סוכר. אין לי, אז אני עכשיו הולכת להכין. פשוט אתם לוקחים סוכר לבן, מכניסים אותו לבלנדר לכמה דקות, ואז יוצא לכם אבקת סוכר, במקום ללכת ולקנות. לציפוי קרם גבינת שמנת אני גם אשתמש בקערה נפרדת. 100 גרם של חמאה רכה. בואו נראה שזה מספיק. בול! אני אחמם את זה במיקרו. ועכשיו אני צריכה להוסיף 200 גרם של גבינת שמנת. זה צריך להיות בטמפרטורת החדר, אז כזה השארתי את זה בחוץ. וכן ממליצה על 30% שומן, כי זה בעצם עושה את זה יותר קרמי וטעים, בגלל שהגבינה הזאת קצת יותר קשה. אני רואה שהמיכל הזה זה בול 200 גרם, אז אני אפילו לא צריכה למדוד את זה במשקל. או. הצלחתי! אני אלקח אותו מסביב, כי למה לא? למחזור! עכשיו אני לוקחת את האבקת סוכר שהכנתי. איזה יפה יצא לי. זה בול 200 גרם של אבקת סוכר, שזה מה שצריך. אני מוסיפה את זה. וחצי כפית של תמצית וניל. בערך ככה. ועכשיו אני מתחילה לערבב הכל ביחד. וואי, זה ממש קרמי. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו גבינת שמנת. זה כבר נהיה לי כזה נוזלי. רגע. היי, תפסת אותי באמצע. לא סיימתי, זה תהליך. אבל עדיין לא מסתכל? לא להסתכל. מה שכן, אני אצטרך לגשת למטבח. כן. אז רגע, חכי, אני אסתיר שלא תראה. טוב. הסתרתי. אני גם לא רואה להסתכל. הוא יכין אחריי, כי האוכל שלו צריך להיות חם. תלך למחשב, תשחק, תהיה עם אוזניות. אה, סבבה. מה שכן, אני אשמח לכוס מים. אני אביא לך, בטח. אז ככה הוא צריך להיראות. לפני שאני אשים את זה בכיור, אני רוצה לטעום. היא מלא. ניקיטה, יאהב את זה ברמות. אני עכשיו אקח ניילון נצמד. הקרם צריך להתייצב לנו, אז אני צריכה להכניס אותו למקרר. וואו, עבר כבר מספיק זמן. בחזרה לבצק שלנו. בואו נגלה עד כמה הוא תפח. אני לא יודעת מה עשיתי לו בסדר, הוא בקושי תפח. אני בדרך כלל כן טובה בלגרום לזה לתפוח. בכל מקרה, אין לנו הרבה זמן. עוד מעט ערב, כבר 4 בצהריים. ניקיתי את המשטח, לפזר קצת קמח על המשפח שלי.
עכשיו אני צריכה לרדד את הבצק למלבן צר וארוך. אני לא רוצה שהבצק ידבק למשטח. אני לוקחת את הבצק, אני שמה אותו על המשטח שמאלה. שמה עליו קצת קמח גם למעלה. וכדי שזה יהפוך לי למלבן, אז אני צריכה קודם להפוך את הבצק למלבן. וואי, זה מרגיש טוב, זה נעים כזה. ואני לוקחת את המערוך שלי, ואני מתחילה לרדד לכיוון הזה, ככה. או, זה קל, זה ממש רך כזה. אני מרגישה כמו בגן, שהיינו עושים ככה עם הפלסטלינה, והיינו קוראים לזה אוכל. כאילו, תראי, אני מכינה לכם עוגה. ממש עבודת יצירה, איזה כיף זה. אני צריכה שזה יהיה צר, לא ממש יצא לי מלבן, זה די מלבן עקום, זה קצת נראה כמו עיגול. עכשיו אני חוזרת למילוי קינמון שלנו, ואני הולכת לחמם אותו קצת במיקרו, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו ממש קל למרוח אותו. עכשיו אני שופכת את המילוי קינמון על כל המשטח שלנו, על כל הבצק, ואני מתחילה למרוח אותו בצורה אחידה על כל המשטח. נראה לי זה מספיק, סיימתי. בעיקרון חן חותכת את הצדדים כדי שיהיה יותר מדויק. לי לא אכפת, אני אשאיר את זה ככה. השיטה של חן היא בעצם מחלקת את זה לרצועות. היא לא כאילו מגלגלת הכל ביחד ואז פשוט חותכת, שזה מה שבדרך כלל עושים, כי ככה זה גם יהיה יותר מדויק. אז אני בעצם אסמן כל רצועה ככה, ואז אני אדע איך לחתוך אותה, ואחתוך. אופה. האמת שזה לא חכם שאני חותכת על השייש. ואני לוקחת תבנית ועליה נייר אפייה. עכשיו אני הולכת לגלגל לסינבון. ככה, בעדינות. אימא לזה טיפה נדבק, זה מלחיץ אותי. אופה, יפה. זה יצא ענק. נראה כמו קורסון. אני אחצה אותו, כי הוא גדול מדי. שזה כאילו הטריק השני, כבר הוספתי לעצמי עוד אחד. ואני אשים אותו על המשטח שלי. איזה כיף זה. איזה יפה זה! אימאלה! תראו איזה יפה הם יצאו לי! אז תזכרו, זה היה לפני. עכשיו אני הולכת לחסות את זה עם אגבות, כי אנחנו צריכים לתת להם לנוח, כי הם הולכים בעצם לתפוח למשך חצי שעה 45 דקות. זה מעולה, ככה אני גם אוכל להסתיר את זה מניקיטה. אז כדי שאני לא אשאיר ראיות, אני אשטוף את הכלים שהוא לא יחשוד. אני סיימתי במטבח. הולכת לנוח. ועכשיו תורך. סבבה. ייי. Much later. עבר מלא זמן מאז שדיברתי איתכם. השעה עכשיו 7:30. בואו נבדוק עד כמה זה תפח. טן טן. אוקיי. תפח בקטנה. ועכשיו אני הולכת להכניס את זה לטוסטר אובן ל-180 מעלות למשך 20 דקות. עד שזה יהיה מוזהב. אנחנו לא רוצים שזה יהיה יותר מדי מוכן, כי אנחנו כן רוצים שזה יהיה רך כזה. וזה מוכן, וואו, מיי גאד. אימאלה, מה זה השלמות הזאת? אז חן שמה על זה מגבת ונתנה לזה להצטנן כזה 10 דקות, כדי שהבצק יהיה אקסטרה רך. בוא ניתן לזה לנוח עוד קצת. A few minutes later. יש ריח חזק של קינמון בכל הבית, אני מקווה שניקיטה לא יחשוד. המגבת בעצם מרככת את הסינבונים בגלל כל העדים. הוצאתי את הציפוי קרם שלנו מהמקרר, זה כבר התקרר טוב טוב, ואני הולכת למרוח על כל סינבון. תראו את המרקם. אני בכוונה בשקט כדי שהוא לא ישמע אותי, אני מקווה שהוא לא יחשוד. יואו, זה נראה אימאלה ואבאלה, שככה יהיה לי טוב. נשאר לי עוד, אני אשתמש בזה לקינוחים אחרים. ימי. כמו שאתם רואים, הציפוי ממש נזל, כי זה עדיין קצת חם. אבל עדיין זה נראה סופר מגרה. אתה יכול לבוא, אבל תעצום את העיניים. אתה מריח, נכון? מה אתה חושד שזה? לדעתי זה סוג של סינבון. מה? מה?
למה אתה חושב סינבון? לא יודע, יש איזה ריח של קינמון, או שזה עוגה, לא יודע, זה יכול להיות כל דבר. מוזמן לראות. אוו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 ו
יפה, ניחשת נכון. כל הכבוד. ועכשיו אני אראה מה אתה הכנת. אני לא רואה כלום. תכוון אותי שאני לא אתקע בדברים. כן, טוב, אוקיי, אופה, הגעתי, נכון? אוקיי, טיפה, אוקיי, ממש, הנה כיסא, לשבת? כן, את יכולה לשבת. אוקיי. לפקוח עיניים. וואו, השקעת ממש! רציתי שזה יהיה כזה פנסי טיפה. וואו, ממש, אני לא ציפיתי לזה. יואו, איזה יפה! יואו, ניקיטה, הגזמת! לא הגזמתי. עשית את זה יותר טוב ממני. לא, לא חושב. דבר ראשון, אני חולה על סלמון, וניקיטה יודע את זה. אספרגוס, סלמון בתנור, נכון? נכון. זה רוטב יוגורט. ופירה. זה כאלה קרוטונים? איזה יפה, סידרת את זה, וזה מהמם. תראו איזה יפה. אתה הצבת את זה כאילו עכשיו לבואו לאכול איתי. הייתי מדרגת אותך 10 מתוך 10, והיית מנצח בתוכנית. תודה. זה ארטישוק, זה עגבניות שרי עם גמבה ולבנה. וואו, הכל נראה מדהים. וזה נועד לחולה עם זה. יואו. שמת לנו אווירה ברקע. קצת אווירה ברקע, כן. ותגידו לניקיטה בתגובות שהוא צריך ללכת לבוא ולאכול איתי. אז טוב, יאללה, בוא נאכל, בוא נטעם. לחיים. לחיים. אני אעשה כזה ביס. וואו, מושלם. באמת? ממש. מה כדי כך? טעים בקטע, כאילו עכשיו הלכתי למסעדה ושילמתי 300 שקל. אה? על הקרוטון שמים את הסלט הזה. הבנתי אותך. ימי. עשית גם מנת פתיחה וגם מנה עיקרית. ניקיטה, עשה לנו ארוחה פנסי שמנסי. עברנו לקינוח, עכשיו אנחנו ניטה מהסינבון. אני אכלתי בסינמון רק פעם אחת בחיים, אבל זה הרבה יותר טוב. כן? נראה לי כן, לא, זה טעים ממש. תודה. יואו. וואי, זה נראה כמו עוגה. וואו. אהבתי את העיניים. אלה עיניים של בן אדם שטעם משהו ממש טעים עכשיו. ממש טעים. וואלה, 10 מתוך 10. בדוק. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי. ביי, אוש.